כמו שכבר אמרתי, אני ממש ממש, לפני שאני אתחיל את השיעור, אני מתנצל על האיחור הזה. כמו שכבר אמרתי, אני שמח שגם הכנסו עוד אנשים שישמעו את זה, שזה לא באשמתי. יצאתי בשעה 14:50 מהבית ולהגיע לפה בזמן, וככה באמצע כביש 6 עברו לידי כמה כלי רכב וביניהם גם אופנועים, ובאמת שלא תכננתי שככה אני גם אתחיל את השיעור, אבל עבר איזה אופנוע אחד שהוא מאוד מזכיר אופנוע משטרה, אבל זה לא אופנוע משטרה. זה עם כל המזוודות שמסביב וכולי, ובאיזשהו שלב ליד הפולה אנחנו ממש, היה הרבה פקקים בכביש 6, אבל נעצרנו ממש עם האוטו. ממש עצרתי את האוטו ולא זזתי איזה כמה דקות ארוכות, והבנתי שכנראה קרה משהו. אז באמת אחרי כמה קילומטרים שאני נוסע, אני רואה את אותו אופנוע שהיה דומה מאוד לאופנוע משטרה, זרוק באמצע הדרך, בצד ימין, במעקה בטיחות, ויש שם לא מעט משטרות היה שם, וראיתי שם בחצי דקה שעברתי שם, ראיתי שם מישהו שעובר עם אשתו, עם חברה שלו, וכל שנייה הוא מחזיק את הראש, וכל שנייה הוא ככה, ראיתי את זה ממש בכמה דקות שהוא נסער, אבל ראיתי את האופנוע וגם לא ראיתי את הרוכב אופנוע ליד, שזה עוד יותר ידאיג אותי. אני יכול להגיד לכם משהו בקשר לדבר הזה שנקרא אופנוע. אני בגיל היום 33, אני בגיל 17, לא יותר ממני חולה אופנועים, 16-17. אני יכול להגיד לכם שהיה לי הונדה 900, DR 350, היה לי ימה, טרקטורון, היה לי כל מה שאתם חושבים אי פעם שילד צעיר רוצה ואוהב. אבל בגיל כמעט 18, בן אדם אולי שהכי אוהב אותך בעולם בא אליך ואומר לך את המשפט הבא, הייתי מאוד אוהב לנסוע בשטח, מאוד. הייתי נסוע בדיונות של נס ציונה, זה היה ה-highlight שלי, זה היה אהבה גדולה. אתה מרגיש, אתה גם לבד עם עצמך, זה עוד יותר כיף. אבל אז בא אליך בן אדם אולי שהכי אוהב אותך בעולם ואומר לך, תקשיב, אם אתה עולה על הרכב הזה בכביש, אתה לא הבן שלי יותר. אם אתה עולה על הרכב, על האופנוע הזה בכביש, אתה לא הבן שלי יותר, אתה יכול לשכוח מזה. אתה לא תעשה אותי אמא שכולה. אתה לא תעשה את המשפחה שלך חס ושלום, כבר לא תהיה לך משפחה יותר, אם יקרה לך משהו הכי קטן. זה מאוד מתקשר לשיעור שלנו היום, מאוד. שאמא שלי באה אליי ואמרה לי, אם אתה עושה את הדבר הזה, אתה כבר לא תהיה הבן שלי יותר. אני אגיד לכם משהו, אני מאז לא עליתי על אופנוע גם בשטח יותר. כי לא יכולתי לסבול את זה שבגלל הנוחות שלי, שבגלל הכיף שלי, שבגלל ההוואי שאני כל כך אוהב, אני אגרום אי פעם צער למישהו אחר. אם יקרה לי משהו, כי אולי אני כבר לא אהיה חד שלום, אולי אני כבר לא אהיה פה. וזה בדיוק מתקשר לשיעור שלנו היום. אומר רבי נחמן מברסלב, אף על פי שתוכחה הוא דבר גדול, שאתה בא לבן אדם ואתה מוכיח אותו, זה דבר ענק. זה מצוות עשה מן התורה. שאתה רוצה להגיד למישהו משהו, זה דבר ענק, עצום. אתה רוצה להוכיח אותו על דבר שהוא לא הכי נראה לך. ואומר רבי נחמן מברסלב, הוא מוטל על כל אחד מישראל להוכיח את חברו כשרואה בו דבר שאינו מתנהג כשורה. כמו שכתוב, הוכח תוכיח את עמיתך. יש מצווה ביהדות, מצוות עשה. אתה רואה את חבר שלך עושה משהו לא טוב? יש לך מצווה לבוא ולהוכיח אותו. ככה כותב רבנו. דבר עצום זה התוכחה. אבל אומר, אף על פי כן, לאו כל אדם ראוי להוכיח. עם כל זה שזה מצווה גדולה, ועם כל זה שזה מצוות עשה מן התורה, אומר רבי נחמן מברסלב, לא כל אחד יכול להוכיח. כמו שאמר רבי עקיבא בעין יעקב, ככה הגרסה בגמרא, הגמרא שם אומרת שזה התלמיד שלו, רבי טרפון, תמה אני אם יש מישהו בדור הזה שיכול להוכיח. ואם רבי עקיבא אמר זאת בדורו, כל שכן בדור הזה של עכשיו.
לא כל אחד יכול לבוא ולהגיד לבן אדם, אתה לא בסדר בזה, אתה לא טוב פה, תקשיב לי, תשמע לי, תהיה איתי. אין דבר כזה. אין דבר כזה. ככה כותב רבנו. אבל עם כל זה שהוא רבנו, הוא לא יכול לבוא ולבטל את המצוות של התורה. נכון? זה מצוות עשה, הוא לא יכול לבוא ולהגיד את זה. זה מה שהרבה אנשים אומרים, אה, הבנו אמר שלא מוכיחים, שלא מוכיחים. זה לא נכון. הנה הבאתי את זה היום לפה. מה שרבנו כותב. אומר, כי כשהמוכיח אינו ראוי להוכיח, אזי לא די שאינו מועיל בתוכחתו, זה לא עוזר לבן אדם שאתה מוכיח אותו, אף גם הוא מבאיש את ריח הנשמות השומעים את תוכחתו. לא רק שלא יוצא מזה דבר טוב כמו שרצית, אלא יוצא מזה דבר מה? רע. ואני יכול גם לבוא ולהגיד לכם למה בעצם גם הכנתי את השיעור הזה היום. הייתה לזה סיבה. בסוכות האחרון, כולנו, כל עם ישראל הקדוש, עמד ונהנה על לולב עם אתרוג, והיה ממש התרגשות גדולה והתפארות, והרבה הרבה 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 חיזוקים ברוב הבתי הכנסת בארץ, שעושים את האושנות וזה, זה ממלא את הנפש, זה ממלא את הנשמה. הייתי באיזה בית כנסת אחד, שככה אני נדמתי מהסיטואציה שקרה. אף פעם לא ראיתי שדבר כזה אי פעם יכול לקרות. אנחנו עושים את ההושענות ואת ההלל וכולי, זה בטח שבדרך כלל אני לא מתפלל בו, אבל נדמתי מהסיטואציה שאמרתי של זה חייב לעשות שיעור. הרבה אנשים לא יודעים את זה. בא איזה מישהו לאחד מהמתפללים, שלפי הנראות של הבחור הזה שהתפלל, הוא לא כזה בא להתפלל כל יום בבית כנסת. בוא נגיד את זה ככה. הוא פשוט החזיק את הלולב הפוך. הוא החזיק את האתרוג בצד שמאל, סליחה, ימין, ואת הלולב בצד, בצד ימין, בצד שמאל, סליחה. ובא הבחור האור, אמר לו, באמצע, חביבי, אתה לא יודע שזה הפוך? אמר לו, מה הפוך? הוא מסתכל על זה. אמר לו, אתה מחזיק את זה הפוך. אמר לו, אני לא מבין. מה הבעיה? מה ההבדל אם אני מחזיק את זה פה או פה? אמר לו, תגיד לי, אתה שומע מה שאני אומר לך? אתה עושה צחוק מעצמך. אתה מחזיק את זה הפוך. אמר לו, נו, אז מה אם אני מחזיק את זה הפוך? לא זוכר את זה, ספר הוא הלך להראות לו. לא נראה לי שזה גם עניין את הבחור הזה, הספר הזה. ממש לא. אבל אני רוצה להגיד לכם שמהסיטואציה הזאת, זה הייתה פעם ראשונה שראיתי דבר הכי קרוב לאלימות בבית כנסת. אתה רוצה לבוא להוכיח בן אדם? אתה רוצה לבוא להגיד לו במה הוא לא בסדר? יש דרך. אתה בכלל ראוי להוכיח, אם אתה חושב שאתה ראוי להוכיח, תכף אנחנו נראה מי ראוי. אבל אתה חושב בכלל שאתה ראוי להוכיח מישהו, אם הוא כן בסדר או לא בסדר? היית רוצה, אתה, בתור מתפלל מתחיל בבית כנסת שאתה מגיע, והסתבר אחרי זה בשיחה קצרה, שזה הפעם הראשונה שהוא בא לעשות אושנות בסוכות, שזה בכלל הבן דוד שלו הביא אותו והוא לא רצה, ואמר לו, אחרי זה אתה רואה, לא רציתי לבוא בכלל. ועל זה אומר רבנו, לא רק שהוא לא מועיל בתוכחתו, אף גם מבאיש את ריח הנשמות ששומעים את תוכחתו. אתם יודעים, רבי נחמן, הוא באמת, הוא אין דבר יותר מתוק ומתאים לדור שלנו ממנו. הוא נותן פה מי כן ראוי להוכיח, מי לא, אבל הוא נותן אחד שהיה הכי ראוי להוכיח את ישראל, וזה נגד המידות שלו, וזה נגד הבחינה שהוא נמצא בה, וזה בדיוק הפוך ממה שהוא בדרך כלל צריך לעשות. כותב רבי נחמן, שעל ידי תוכחתו של משה רבנו שהוכיח את עם ישראל על מעשה העגל, נתן בהם ריח טוב, שנאמר, נרדי נתן ריחו. שמשה רבנו יורד מהר סיני, עם הלוחות ביד, ורואה את עם ישראל בתופים, במחולות, סביב העגל, מה אומר להם? מישהו פה יודע? מה אומר להם משה רבנו? לא אומר להם כלום!
לא אמר להם שום דבר. אמר? הוכיח? לא. דיבר? לא. מה עשה? שבר את הלוחות. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אשריך. אשריך ששברת את הלוחות. זה התוכחה הכי טובה שיכולת לעשות. בזה שלא אמרת להם כלום. לפעמים אתה רואה בן אדם שהוא רותח בעבירה. הוא רותח בעבירה. עכשיו הוא רותח. נגיד חז ושלום, הוא נוסע ביום שבת לים עכשיו. חז ושלום. מה תגיד לו? שבת היום? מה אתה עושה? אתה מחלל שבת? הוא רותח בעבירה. אתה יכול עכשיו לבוא ולהוכיח אותו? ודאי שלא. למה? אתה מבאיש את נשמתו יותר שאתה עושה את זה. אני מכיר מישהו שאמר לאבא שלו, אבא, כפרה עליך, תפסיק לעשן, יום שבת היום. ברדו ידליק לו סיגריה מול הפנים בשבת. אתה חושב שאתה ראוי? קודם כל, אומרת הגמרא, כמו שיש מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה לומר דבר לא נשמע. לא אמרת אותו, עשית מצווה. אבל הבן אדם חוטא, נכון, אבל מי אמר שאתה, מי שמך להגיד לו שהוא חוטא? מי אחר? יש את זה הרבה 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 לצערי הרב לבעלי תשובה וזה וזה קורה בהתחלה. מפורש, לא תהיה נביא בעירך. בעיר שלך לא תהיה נביא. למה? תמיד תסתכלו לך בעין, איפה היית, מה עשית, איפה תהיה. אתה לא יכול להעיר לאף אחד. עד שתגיע למדרגה. שמה? שאתה אוהב ישראל כמו מי? משה רבנו. למה אתה מאיר לו? כי זה מפריע לך? למה? למה אתה מאיר לו? כי זה מפריע לך באמת? או בגלל שאתה אוהב את ישראל? זה מפריע לך, לאגו שלך, לגאווה שלך? זה קצת לא נעים לך לראות שהוא עושה את זה? מפריע לך כי כואב לשם? מפריע לך? תגיד לו. אבל גם לזה יש דרך. אבל גם לזה יש דרך. ומה הדרך? אנחנו היום נעבור על זה קצת בשיעור. אומרים המפרשים דבר עצום. היה צריך להיות משיח בן שאול. שאול בן שנה במולכו. ילד בן שנה יכול למלוך? גמרא אומרת לא. כמו שבן שנה ללא חטא, גם שאול המלך מולך בעם ישראל, מלך לא חטא, אין לו חטא אפילו. צדיק, יודע את כל התורה, מסתובב עם ספר תורה בחיקו, כמו מלך. ככה צריך להסתובב מלך, עם ספר תורה איתו. הוא היה מלך. למה כמו? לא, כשאומרים כמו מלך, אז הוא צריך להסתובב כמו מלך. כל הזמן עם הספר תורה איתו, ביחד. כמו שבצורה פה, כל מקום שהוא הולך, הוא לוקח איתו ספר תורה. אומרים המפרשים, אבל למה אין משיח בן שאול? בואו תשמעו. אומרת התורה, ויהי דבר אדוני אל שמואל לאמור. הקדוש ברוך הוא מדבר עם שמואל הנביא. ניחמתי. מה זה ניחמתי? במרכאות התחרטתי. ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך. כי שב מאחריי. ואת דבריי לא קיים. אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא, אני מצטער שהמלכתי את שאול למלך. הוא לא עשה את מה שאמרתי לו. ומה הוא אמר לו? אמר לו, לך ותמחוק את כל עמלק. את הילדים, את הנשים, את אגג, את כולם. אפילו את הכבשים. את כולם. ואיחר לשמואל ויזעק אל אדוני כל הלילה, וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר, ויוגד לשמואל כי בא שאול הכרמלה, והלך אליו, הלך לשאול המלך, ויבוא שמואל אל שאול ויאמר לו, ברוך אתה לאדוני, הקימותי את דבר אדוני. אמר לו, שמואל, ברוך אתה לשם, עשיתי מה שהשם אמר לי. ויאמר שמואל, ומה כל הצון הזה באוזניי, וכל הבקר אשר אנוכי שומע,
ויומר שאול, מהמלכי הביאום. אני הבאתי את זה מהמלק. אמר לו, למה, מה? על מיטב הצון והבקר, אני רוצה להקריב לזה לבית המקדש, ואת היתר החרמנו, אני לא צריך. ויומר שמואל אל שאול, ערף ואגיד לך, תשמע את אשר דיבר אליי השם הלילה, בוא תקשיב. ויומר לו, דבר. אמר לו, ויומר שמואל, הלא אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה. מה אתה חושב שאתה? אתה שאול המלך, אתה לא קטן בישראל. ומשך אותך הקדוש ברוך הוא למלך. ואומר לו, ואחרמות את החטאים, את המלך, ונלחמת בו עד קלותם אותם. ולמה לא שמעת בכל השם? למה? ותעת אל השלל, ותע שרה בעיני השם. למה שמרת את זה? לא היית צריך לשמור את זה. אמר לך, אמרתי לך, תחרים את כולם, אל תשאיר אף אחד, תחלה אותם, את כולם, אל תשאיר. ואומר שאול אל שמואל, אשר שמעתי בקול אדוני, ואלך, ואלך בדרך אשר שלחני אדוני, ואביא את הגג מלך המלאק. אפילו את הגג לא הרקת, אמרתי לך להרוג אותו. ויקח העם מהשלל, צאן ובקר. ואומר שמואל, החפץ לאדוני בעולות וזבחים, כשמוע בקול אדוני? אתה משווה עולות וזבחים לשמוע בקול השם, מה שהשם אומר, אתה משווה? יען מאסת את דבר אדוני וימאסך ממלך. בגלל שלא שמעת לו, נגמר הסיפור. מאס ממך למלך. ויאמר שאול אל שמואל, חטאתי כי עברתי את פי אדוני ודבריך וכולי, ועזב אותו. מה זה הסיפור הזה פה עכשיו? למה הוא כבר לא רוצה ששאול יהיה מלך על ישראל? תבינו, בגלל המעשה הזה יש לנו את המן הרשע בפורים. כי הגג הוא הסבא רבא של המן. שאול לא הרג את הגג, מתוך זה הוא היה עם איזה שפחה בתוך הכלא באותו לילה, מזה נוצר המן, מזה יצא המן הרשע. אמר לו לשמואל הנביא, זהו, אני לא רוצה אותו מלך. למה? לא בגלל העולות והזבחים. אמר לו, השם חפץ בכבשים, השם חפץ בבקר, השם חפץ שתשמע אותו. למה לא שמעת? עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בדוד המלך, שיהיה בו משיח בן דוד. בואו תקשיבו. וישלח אדוני את נתן אל דוד, ויבוא אליו, ויאמר לו, שני אנשים היו בעיר אחת. אחד עשיר ואחד רש. העשיר בא לרש, ולקח לו את אותה כבשה שהייתה היחידה שלו. כולם מכירים את המעשה הזה, מעשה כבשת הרש. ויקח את כבשת האיש, הרש, ויעשה לאיש הבא אליו. ויחר אף דוד באיש מאוד, קם מהכיסא. ויאמר אל נתן, חי אדוני, כי בן מוות האיש העושה הזה. הוא בן מוות. ואת הכבשה ישלם ארבעתיים, עקב אשר עשה את דבר הזה, ולא חמל. ולא היה לו רחמים. אמר לו, תראו מה הוא אומר לו, תראו. ויאמר נתן אל דוד, אתה האיש. זה אתה. ויאמר, כה אמר אדוני, הנני מקים עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך, ונתתי לרעיך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת, כי אתה עשית בסתר, ואני אעשה דבר הזה, נגד כל ישראל ונגד כל השמש. מה אומר דוד המלך? ויאמר דוד אל נתן, חטאתי לאדוני. מה ההבדל בין שאול, המלך, הצדיק? גם זה מודה, הנה, גם הוא אמר. ויאמר שאול אל שמואל, חטאתי, כי עברתי את פי אדוני ודבריך. מודה. אבל מה היה קודם? תירוצים! זה לא אני, זה העם, זה לא אני, זה הכבשים, רציתי להעלות זבחים, רציתי להקריב עולות. שאתה מתוודה ומקבל תוכחה, יוצא מזה משיח. שאתה אומר מיד שמוכיחים אותך, חטאתי.
על מה הוא מוכיח אותו פה? הגמרא כבר אמרה שדוד המלך, כל הזה אומר דוד חטא אינו לטועה. אין מה לדעת, אין לבקח על זה. הוא מוכיח אותו פה על אשת איש. מה הוא אומר? חטאתי. מקבל תוכחה. דבר קשה מאוד. והוא גם פסק את הדין לעצמו. כותב רבי נחמן מברסלב בתורה, בליקוטי מוהר"ן, בקוף למד ג' כמדומני, שדוד המלך עשה דין לעצמו. הוא שילם ארבעתיים. אמנון, תמר, אבשלום, והילד שמת לו. הוא שילם בארבע ילדים. למה? דנת את עצמך. ואיחר! כעס דוד המלך, קם מהכיסא! אמר, בן מוות האיש הזה. מי זה האיש הזה? אמר לו, נתן זה אתה. נתן הנביא זה אתה. המלך זה אתה. אני? חטאתי. אין תירוצים. אין תירוצים, יש משיח. שיבוא בעזרת השם. לא כל אחד, לא כל אחד ראוי להוכיח, לא. הבן שלו, של דוד המלך, קוראים לו שלמה. שלמה המלך גם הוא. הוא כותב, שונא תוכחת, ימות. מי ששונא שמוכיחים אותו, ימות. למה? אתה תמות חד ושלום עם העבירות שלך. בא אליך מישהו, אוהב אותך, רוצה לשנות אותך, רוצה להטיב איתך, רוצה להראות לך את הדרך הנכונה, רוצה להרים אותך. אתה לא רוצה? תמות. אתה לא רוצה להשתנות? אל תשתנה, תישאר ככה. תישאר ככה בדיוק כמו שאתה. יש אנשים, להבדיל אלפי הבדלות. אתם מכירים אותם? קוראים להם אנשי האמת. לא, אני חייב להגיד לו את האמת. לא, זהו. חייב להגיד לו את האמת. הוא לא יודע שהאמת גם רוצחת אנשים. האמת הורגת. האמת רוצחת אנשים, הורגת, הורגת אנשים, רוצחת אותם. אבל אני חייב להגיד לו את האמת. אבל אתה רוצח אותו! תגיד, אני רוצה להגיד לו. אתה רוצח את הבן אדם. יש גם דרך להגיד את האמת. למה לרצוח אותו? בואו תקשיבו. מה רבנו כותב? וגם נצח ישראל לא ישקר. כי בזה ידוע שמידת הניצחון אינה סובלת את האמת. אם עכשיו משה רבנו היה מוכיח את עם ישראל במעשה העגל, היה יורד למטה והיה אומר להם, מה אתם עושים? עבודה זרה, אתם לא מתביישים, קיבלתם עכשיו תורה, טופים, מחולות, איפה אתם? איזה בושה! אתם לא מתביישים? אומר רבי נחמן, בזכות זה שהוכיח אותה משה רבנו במעשה העגל שרמז להם רק. מתי? בספר דברים. בדי זהב, רמז להם על מעשה העגל. עם ישראל עשה תשובה. כי כשאתה רומז לבן אדם הוא מתחרט. כשאתה בא אליו דרך משל, כמו נתן הנביא שבא לדוד המלך. כמו הקדוש ברוך הוא, להבדיל בין בני אדם, שבא לאדם הראשון. מה הוא אמר לו? אייקה, איפה אתה? מה הוא אמר לו? מחת המצדת, אמרתי לך אל תאכל, תראה מה עשית. לא. מה אמר לו? אייקה, איפה אתה? רשי כותב, יודע איכן הוא היה. אלא להיכנס עמו בדברים שלא ייבהל להשיב לו. אם יענישהו פתאום. תראו לכם, פתאום היה יורד על האדם הראשון איזה מכת ברק. נגמר הסיפור! איך הוא בא אליו? אייקה. מי אמר לך שאתה עירום? איך אתה יודע את זה? תראה איזה... בעדינות, ברכות. עכשיו, כל ה... הכיתות א' של הבית ספר, כולם עשו חיסון עכשיו. ראיתם איך האחות באה, איך חסן את הילדים? מה היא עושה? קודם כל, תשב, תירגע, מלטפת אותו, שמה לו קצת צמר גפן עם יוד, אומרת לו, אל תדאג, יהיה בסדר, תירגע, מכניסה לו את הזריקה. איי, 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 זה כואב, איי, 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 זה כואב, נכון. אבל מיד אחרי זה היא מוציאה, ואז מה אומרת? עוד פעם, אתה מלטף. הכל בסדר, מלטפת אותו, עושה לו ככה, יהיה בסדר, הילד קם הולך.
ככה זה גם בתוכך. אתה רוצה להגיד למישהו משהו? תלטף אותו. בוא, שב איתו, תראה לו, תן לו איזה ליטוף, תן לו זריקה, אחרי זה תלטף אותו עוד פעם. ככה מוכיחים בן אדם. לא, רצים עליו, יורים עליו, מחכים לו שהוא יבוא הביתה, חכה תראה מה אני אעשה לו, חכה תראה מה יהיה לו, חכה ואיך שהוא נכנת מתחיל מסע יריות. לא. מושיבים, תשב, בוא תשמע, אולי אפילו לא בבית, אם זה האישה, אם זה הגבר. האישה ישר סתירה. לא, חס שלום, מה פתאום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אומרת התורה, אומר שלמה המלך, כי נר מצווה ותורה אור, ודרך חיים תוכחות מוסר. מה זה דרך חיים של האדם? זה התורה. התורה מביאה הרבה אור לאדם. אבל דרך חיים שלה, אומר שלמה המלך, זה תוכחות מוסר. כי כל אחד מאיתנו היום פה בא להשתנות. כל אחד מאיתנו היום בא לשנות איזה משהו. לפעמים הקדוש ברוך הוא מאיר לבן אדם בכל מיני דרכים. אני אספר לכם, לפני 4 או 5 שנים זה היה, הרב שלי, הרב רונן שאולוב, מקבל טלפון. הרב, אני רוצה שתגיע לבית חולים לניאדו עכשיו. הוא כמובן הכיר את הבן אדם, אמר לו, מה קרה, למה? אמר לו, הרב, אני צריך אותך עכשיו, הבן שלי במצב קשה, תגיע. במקרה לרב לא היה היום, באותו יום שיעור, שזה היה מאוחר בלילה, אני כבר לא זוכר. הרב מגיע לבית חולים. יושב ליד אותו אבא. רוצה להגיד לכם, קצת לא נעים לי, אבל האבא הזה זה אחד מהמלווים בריבית. אוהו, גדולים מאוד. והרב הכיר אותו. ישב לידו. אמר לו, מה אמרו על הילד? אמר לו, הרב, לילד שלי התגלה חיידק, לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, בשם קאווסאקי. קאווסאקי זה דבר מאוד מאוד חריף, מאוד. זה מאוד נדיר גם. והרופאים אמרו שיש לו 48 שעות, 24 שעות לחיות. מה אני עושה? תגיד לי מה אני עושה? אמר לו, כמה כסף יש לך בחוץ? אמר לו, 2 מיליון, 2,200,000 שאנשים חייבים לי. אמר לו, יש לך את הרשימה שלהם? אמר לו, כן. אמר לו, יופי, תתקשר 1-1-1 ותגיד להם שאתה מוכל להם על הכסף. אמר לו, הרב, אני מוכן לעשות את זה. זה יקים את הילד? אמר לו, אני לא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא כבר נמאס לשמוע שאתה נותן לאנשים 24 שעות, 48. עכשיו הגיע שגם הזמן שגם אתה תשמע שיש לך 24, 48 שעות. והתחיל לעבור 1-1-1-1-1-1-1. לא ענה לו הבחור האחרון, נהג מונית, חייב לו כמה אלפי שקלים. לכולם הוא מחל על הכסף. אנשים חשבו שהוא השתגע. איזה 20,000, זה 40, זה 50. נשאר נהג מונית אחד שלא ענה לו. כנראה שהוא חשב שהוא חייב, שהוא רוצה את הכסף. התקשר לה מטלפונים אחרים, ענה לו, אמר לו, יעקב! אמר לו, מה? אמר לו, אני מוכל לך על הכסף. אמר לו, מה? רק עכשיו לקחתי ממך את הכסף. אמר לו, אני מוכל לך, תגיד לי שאתה מוכל לי גם. אמר לו, אני מוכל לך. הרב מספר, יום אחרי זה, הוא יוצא עם הילד שלו מהבית חולים. אתה איסרת אנשים? אתה גרמת להם, מה? להתייסר? לא קיבלת מוסר? כי דרך חיים תוכחות מוסר, אומר שלמה המלך. בא הקדוש ברוך הוא והוכיח אותך. במה? באיסורים שאתה עברת את האנשים. וקיבלת מה? קיבלת תוכחה, ניצלת. תראו לכם מה היה אומר לו. לא, הרב, תקשיב, זה הפרנסה שלי, זה פה, זה שם. אין תירוצים. שבא בן אדם ומוכיח אותך ואתה עומד, ואתה באמת איש אמת, בואו תראו מה, מה,
מה רבי נחמן כותב? תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר כי אף אם יראה לעיניים דבר אמת, הוא יודע שהבן אדם בא להוכיח אותו והוא צודק. אם הוא יראה אפילו דבר אמת, ידחה אותו מחמת הניצחון שבו. וכמובן ששורש העניין הזה הוא הגאווה של האדם. למה הוא לא מקבל מוסר? למה הוא לא מקבל תוכחה? כי הוא גפתן. כי הוא גפתן. אבל אם הוא לא היה גפתן, מה הוא היה מקבל? היה מקבל מוסר. ומי יכול להוכיח? אומר רבי נחמן, אחד שיש בו ענווה, אחד שהוא שפל רוח, ועל משה רבנו כתוב שהוא מה? והאיש משה, ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. למה? כי הראש שלו תמיד באדמה. אני לא... כלום. אני כלום. זה בן אדם שגם יכול להוכיח. זה בן אדם שגם יכול לתת מוסר לאנשים. אבל אם הוא בא מגאווה, מגבוה, והוא אומר מעל 100 פעמים בשיעור, אני, או-הו. זה מבאיש נשמות ישראל. הוא גורם לאנשים לצאת מפה לעשות יותר עבירות. למה? כי הוא לא במקום. על זה כותב רבי נחמן מברסלב, שלא כל אחד ראוי להוכיח. לא כל אחד. אני אספר לכם עוד משהו, וזה משהו אישי. לפני כמעט 10 שנים זה היה. עוד לא הייתי רחוק מהתורה והמצוות, ממש. אני חושב שאפילו תפילין הנחתי לסירוגין, אולי לא גם, לא זוכר. ובא אליי איזה בן אדם, ככה אמר לי, אתה רוצה אולי לבוא לאיזה, אנחנו עושים איזה ישיבה, אנחנו עושים איזה זה, עושים פה, אמרתי לו, מה זה הישיבה הזאת? יש שם מוזיקה, יש שם נרגילות? אמר לי, לא, אבל יש שם מוזיקה אחרת, אתה תאהב אולי. אמרתי לו, לא, אני לא רוצה. בא אליי שבוע אחרי זה. אולי בכל זאת תבוא. מה אתה אומר? אמרתי לו, נשמה, זה לא בשבילי הדברים האלה. תנסה, תבוא חצי שעה תלך. אמרתי לו, טוב, ואז הגיע הפורים. הוא עוד פעם ראה אותי, הזמין אותי, אמר לי, אתה רוצה לבוא אליי לפורים? אמרתי לו, מה לי ולפורים? אני בפורים, אני במקום אחר, אתה לא רוצה לשמוע איפה. אמר לי, תבוא, חצי שעה, שעה תלך. באתי עכשיו אליו לפורים, עכשיו זה אפילו היה בלי כיפה, הוא בחור שאני שומר לו חסד עד היום. עד היום, אני איתו, וואי, יש לי חסד אליו ענק. ואנחנו יושבים, והוא מביא לי לאכול, מביא לי לשתות, מביא לי זה, וכל שנייה לחיים, ושירים, ופה ושם. ככה אתה מתמלא אנרגיה טובה, אנרגיה אחרת, שאתה לא מכיר אותה. ואז התחילו כמה דברי תורה, וזה, איפה הוא שיב אותי? הוא שיב אותי ליד הרב. הרב, וואי, ושמחים, וזה, וככה, תוך כדי הריקודים שלהם, שהם כבר חצי גמורים ושיקורים, אז הרב שם, ככה, הוא ניצל את המומנט. אז הוא בא אליי, התחיל ככה, לדבר איתי כל מיני דברי תורה. ואז הוא שאל אותי שאלה אחת, שאני לא אשכח אותה אף פעם, דיברנו על יהדות. אז הוא אמר לי, תגיד לי, חשבת פעם מה יהודי בך? אמרתי לו, ברור. נולדתי לי עם היהודייה. אומר לי, אתה מכיר את עשיו? אמרתי לו, ברור, זה אח של יעקב. גם הוא נולד לי עם היהודייה. אתה יודע מה הוא היום? אתה לא רוצה לדעת. הוא הקים כת חדשה, עשיו הזה. הנצרות זה עשיו. והוא נולד לי עם היהודייה, אתה זוכר, נכון? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, יש לי גם ברית מילה. אמר לי, אז מה? 80% מעולם יש להם ברית מילה היום, זה לא חדש. אמרתי לו, מה אני אגיד לך, הרב, התקלת אותי, אני לא יודע מה לעשות. אומר לי, תחשוב מה יהודי בך. אמרתי לו, מה זה היהדות? אומר לי, אתה יודע בדיוק מה זה היהדות. תחשוב מה יהודי בך. אמרתי לו, הרב, מה זה יהדות אז? אמר לי, יהדות זה 3 דברים עיקריים חזקים. ככה אני זוכר שעושה לי עם היד. אמרתי לו, מה? אומר לי, כולם מסתתרים במילה שבת.
שין שבת, ב' ברית, תו תפילין. זה היהדות. אמרתי לו, מכילה מכבוד הרב. אני את שלושת הדברים האלה לא עושה. אמר לי, מה? אמרתי לו, כן. אמר לי, אז תחשוב. אז מה אתה רוצה להגיד לי, הרב, שאני לא יהודי? אמר לי, לא, אתה יהודי. אתה רק הוצאת את עצמך מהיהדות. תקלתי עליו. אתם יודעים מה עשו לי המילים שהוא אמר? הוא לא אמר לי, אתה גוי, אתה זה, אתה מחלל שבת, אתה לא מתבייש. לא. הוא פשוט שם לי מראה. הוא אמר לי, תראה מה אתה. אני לא רוצה להגיד לך מה אתה, אתה תגיד את זה לבד. דרך של אנשים בעלי ענווה להוכיח את האדם שעומד מולם באהבה. במומנט הנכון. בנגיעות הנכונות. בליטוף. בחיבוק. בנשיקה על המצח. במה שאתה. ביהדות. אין, אתם לא יודעים מה זה, הכל עניין של גישה, הכל עניין של איזה מומנט אתה בא, לא כל רגע אתה יכול לבוא ולהגיד את מה שאתה רוצה, זה לא ייכנס. ואם הבן אדם שונא אותך, הוא יעשה לך דווקא. הוא יעשה לך הפוך ממה שאתה מבקש ממנו. בגלל זה התורה אומרת, הוכח תוכיח את עמיתך. באים המפרשים ואומרים, מי זה עמיתך? לא סתם עמיתך, זה עמיתך למצוות. זה עמיתך למצוות, שאתה יודע שאם אתה תגיד לו משהו ישמע, שהוא מחזיק ממך, שאתה חבר איתו גם, שאתה עמית שלו. לא שאתה סתם איזה רואה מישהו ברחוב עם איזה תספורת מויקן, ואתה אומר לו, מה זה התספורת הזאת? הוא דווקא מחר ילך יעשה צ'אק נוריס יעשה לך. דווקא הוא יעשה. אתה אומר לו, מה זה הגילים האלה? הוא יום אחרי זה חוזר עם הגיל בצד השני. אני מבטיח לך. אתה אומר לו, מה זה ומי זה ו... זהו, אתה זהו. וזה בהמשך הפסוק. הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. מה עשית עכשיו? גרמת לו לחטוא עוד יותר שלא הוכחת אותו כמו שצריך. שלא דיברת על הלב שלו. גרמת לו לעשות מה? להבאיש את הריח שלו. למה? כי אולי לא היית ראוי. למה? כי אולי זה לא היה ברגע הנכון. אולי לא נגעת במקום המדויק. סיפר לי אחד הרבנים אצלנו החשובים בשכונה שאני גר בה, הרב יקיר גבאי, סיפר לי שבוע שעבר איזה סיפור על רב אריה לוין, אבי האסירים. איזה רב. כליל המעלות. הוא היה מסתובב בעיר ירושלים, כמו עכשיו בחורף, ארבע ומשהו כבר נכנס שבת, זהו, כבר אי אפשר, נגמר, כאילו. הוא היה עובר לראות איזה חנויות פתוחות, כמו שעושה יום הרב אמר. רב אריה לוין גם היה עושה את זה. יום אחד הוא רואה חנות גלידה, עם תור, הוא מסתכל, עוד 20 דקות נכנס שבת. מה זה התור הזה? הוא לא... ככה הוא אומר לעצמו, אני לא הייתי עומד בניסיון הזה. הרבה כסף, משכורת, המחיה יקרה, אני לא יודע אם אני הייתי עומד בניסיון הזה שלו. וכמות אדירה של אנשים. נכנס אליו לחנות. ערב שבת, מוציא את השטריימל מהראש, שם אותו על השולחן, בעל הבית מסתכל עליו, אמר לו, כבוד הרב, אמר לו, תדע לך, אתה עומד עכשיו בניסיון, אני לא יודע אם אני הייתי מצליח לעמוד בזה. זה ניסיון שאי אפשר לעמוד בזה. אבל דע לך, שבת זה שבת, ואין מה לעשות. לקח את השטריימל, שם על הראש, יצא מהחנות. אחרי כמה דקות של הליכה הוא מסתכל אחורה, הוא רואה שכל התור מתפזר, והבחור מוריד את התריס. אחרי איזה כמה זמן הוא ראה אותו. אמר לו, תגיד לי, מה גרם לך להוריד את התריס? אמר לו, הרב, אני אגיד לך את האמת, המילים שלך נכנסו בי כמו חץ. סוף סוף מישהו מבין אותי! סוף סוף מישהו יודע מה אני מרגיש!
סוף סוף, אני שומע, אני, סוף סוף מישהו מרגיש את מה שאני מרגיש עכשיו. אף אחד לא הבין אותי, ואתה הבנת אותי. ושאמרת לי, שבת זה שבת, לא עניין אותי כבר הכסף יותר. פשוט סגרתי את התריס. אומר שלמה המלך, אל תוכח לץ, פן ישנאך, הוכח לחכם ויאבקה. אתה רואה עכשיו את זה לצן. אתה רואה עכשיו מישהו מתנהג כמו לצן, אתה יכול להוכיח אותו? אתה יכול עכשיו, אתה רואה איזה מישהו שלא מתנהג יפה, כמו שדיברנו מקודם, הוא באמצע הריתך עכשיו של העבירה. אתה יכול להוכיח אותו? אתה לא יכול. אבל מה אומרים המפרשים? אל תוכח לץ פן ישנאך, הוכח לחכם ויאבקה. תעלה אותו מדרגת לץ לדרגת חכם. תעשה אותו מלצן החצר לחכם גדול. תבוא אליו בשבחים. אלו פלוני, אתה יודע, זה לא מתאים לך. אתם יודעים, לפני איזה, אספר לכם משהו שקשור לזה. לפני איזה חצי שנה זה היה בערך, אני חושב, משהו כזה. יש לי מישהו, גם, הוא חבר כמו אח שלי. בן אדם משכמו ומעלה, לומד אף היומי, גמרה, יודע הלכות, אפילו שליח ציבור, אפילו שליח ציבור בימים נוראים. חבר אח. רק מה? ראיתי שהוא בענייני שמירה של, שמירה של נגיעה מנשים, הוא לא כזה חזק. חד ושלום, לא מנשק, לא מחבק. אבל אתה יודע, לוחץ ידיים, פה, שם. וזה לא ראוי להיות שליח ציבור, אי אפשר, זה לא מסתדר. בשולחן ערוך כתוב בסימן נ"ג שצריך להיות ריקן מן העבירות. לא. ואם לא ריקן, אז לפחות את הכי מתאים בכל הקהל. אבל הוא, אני ראיתי שהוא חוזר על זה. יומיים התפללתי לשם! לפני שהלכתי לדבר איתו. לא שאני ראוי בכלל, אבל הרגשתי כזה בנוח איתו, כי אנחנו חברים גם, בלי שום קשר שוב. אמרתי לו, פלוני, הכל בסדר? מה, הכל טוב? איפה היית אתמול? איפה זה? אמר לי, הייתי פה, הייתי שם. אמרתי לו, פלוני, אתה יודע, אתה כמו הרב שלי. אתה לא כמו, אתה הרב שלי. אתה יודע, אני שומע לך בהכל, כל מה שאתה מייעץ לי, אתה גדול, אתה יודע שאני מחזיק ממך. אני גם בא לשאול אותך, אני מתייעץ איתך. אמר לי, תודה רבה, אף פעם לא שמעתי את זה ממך. אמרתי לו, אבל זה אמיתי, אתה גם יודע את זה. אני רוצה להגיד לך משהו. הכנתי אותו למה שאני הולך להגיד לו. תקשיב, אתה יודע שהתפקיד שלך זה לא תפקיד שנותנים לכל אחד. אתה בן אדם ענק, משכבו מעלה. אתה יודע שהבית כנסת לא ממנה ככה אנשים להיות שליח ציבור וזה. שליח ציבור אומר, הזוהר הוא ראו ככהן גדול. זה לא בן אדם רגיל. אתה צריך להיות כלי למעלות. אומר לי, אברהם, אני יודע, אני, אל תדע, אנחנו לומדים ביחד. אמרתי לו, נכון. אבל אני חייב להגיד לך משהו. לא ראוי לבן אדם נשגב כמוך בתפקיד כזה לגעת בנשים. חילה. תסתכל עליי ככה. תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה. אמר לי, אתה יודע מה? אתה צודק. לא חשבתי על זה. אתה צודק. אני אשנה את זה. אתם יודעים למה להסתכל ימינה? למה להסתכל שמאלה? כדי לראות שאף אחד לא שומע. כי אוי לו לאדם שמוכיח מישהו ברבים. אוי לו! שמבאיש את הריח שלו. שמבאיש את הנשמות שבו, את הנשמה שבו. אוי לו! כמו שעשה הבחור ההוא בחג סוכות. שמה עשה? הוכיח את האדם ליד אנשים. ביישת אותו, השפלת אותו. מה זה? אתה רוצה כבר להגיד למישהו משהו? קח אותו לצד, קח אותו רגע לפינה, דבר איתו, תסביר לו, תראה לו. אתה יודע שהוא איש של ספר? תראה לו בספר. לפני כמה שנים זה היה, הייתי להתפלל באיזה בית כנסת. ראיתי מישהו באופן קבוע, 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 שם את התפילין על המצח. קבוע. עכשיו זה אסור. צריך להניח את התפילין. במקום. כמו שכתוב בשולחן ערוך, זה לא עכשיו זה. עכשיו זה בן אדם מבוגר מאוד. בשנים, 80 פלוס. אם אני לא טועה, 85, 80 ומשהו. וכאב לי עליו.
אמרתי לו, כבוד הרב, והוא לא רב, אמרתי לו, כבוד הרב, במחילה מכבודו, שגדול ממני אולי פי ארבע בשנים, ושוב מחילה שאני אומר, אבל כבודו יכול להרים את התפילין על המצח? אומר לי, למה, הם לא? אמרתי לו, לא, הם לא, הם על, הם על ה... סליחה, על מעל הראש, לא על המצח. שלא תחשבו שאני בא לתקן אנשים. אף אחד שלא יחשוב שהוא יכול לבוא ולתקן מישהו, כי אי אפשר. אתה קודם כל צריך לתקן את עצמך, אחרי זה אנשים אחרים. אמר לי, בחורצ'יק, אתה יודע מי זה אבא שלי? אמרתי לו, לא. אמר לי, אבא שלי עזר למשנה ברורה לרבי ישראל מרדין החפץ חיים לכתוב את המשנה ברורה. אמרתי לו, באמת? כן. איזה ספר הלכתי להביא לו? משנה ברורה. פתחתי לו את המשנה ברורה. והוא כותב שזה איסור דאורייתא לשים את התפילין על המצח. אתם רואים שהוא הרים את התפילין? הוא הרים אותם. אבל אני לא יודע אם אחרי זה הוא יקשיב לי. כי לא חיפשתי שהוא יקשיב לי. חיפשתי שהוא יקשיב לעצמו. הראיתי לו את עצמו. לי זה הפריע בתור יהודי, למה? כי הוא עמית שלי למצוות. הוא עמית שלי למצוות. אם הוא לא היה עמית שלי למצוות, לא הייתי עושה את זה. לא הייתי בא אליו, לא הייתי אומר לו. ככה אנשים צריכים לחשוב. לפני שאתה בא לבן אדם, לפני שאתה בא ומוכיח אותו ומראה לו, תחשוב! הוא יקשיב לי? 5 פעמים! תכפיל את זה ב-100. 500! הוא יקשיב לי למה שאני אומר לו עכשיו, הוא לא יקשיב לי, הוא כן יקשיב לי. זה היה טעות של צעיר שעשיתי את זה. למה? כי לא חשבתי, אולי כן, אולי לא. לא למדתי את רבי נחמן הזה, שאולי אתה יכול להבאיש את הנשמות. אתה לא חושב על זה, היה לפני... לא תשנא את אחיך בלבבך, הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. מיד אחרי זה כתוב, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך. למה זה ביחד? זה פסוק שרודף פסוק. אתה אוהב את הבן אדם שמולך כמו שאתה אוהב את עצמך? אם כן, תוכיח אותו. אם כן, תכף תגיד לו את מה שמפריע באמת. אתה חושב שהוא ישנה. למה? רבי נחמן אומר, כשרואה את חברו שאינו מתנהג כשורה, צריך להוכיח אותו, מוטל עליו. אבל אתה מוכיח אותו, כי מה? כי אתה אוהב את מי? אותו באמת? כמו שאתה אוהב את עצמך? היית רוצה שיגידו לך את זה? לפעמים התוכחות הן קשות. איך תוכיח עכשיו מישהו שהוא מכור לסמים, לאלכוהול? אתה יכול להוכיח אותו בכלל? אתה היית פעם במקום שלו? אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה להיות מכור לדבר הזה? אתה לא יודע. אומר אבות רבי נתן, יש לך חברים, מקצתם מוכיחים אותך, מקצתם משבחים אותך. אהוב את המוכיח ושנא את המשבח. יש לך קצת חברים? חלק מוכיחים אותך, חלק משבחים אותך. תשנא את מי שמשבח אותך, לא אותו חד ושלום, את זה שהוא משבח אותך תשנא. ותאהב את מי? את מי שמוכיח אותך. אותו תאהב. למה? הוא גורם לך להשתנות. יש אחד שקוראים לו הגאון מווילנה. הוא באמת היה גאון עצום, לא כמו היום הרב הגאון. שאלו את רב חיים מוולוז'ין, התלמיד שלו, מה זה גאון? מה זה הגאון? אמר להם, גאון זה אחד שיודע להסתכל על עץ ולהגיד כמה עלים יש בו. זה היה הגאון מווילנה. היה לו שיח עם מלאכים. זה היה הגאון מווילנה. ידע דברים ברוח הקודש. עסק בענייני קבלה בגיל 8. והוא, בגדולה שלו, בענקיות שלו, בגודל העצום שבו, בענקיות שבו, הוא קרא למגיד מדובנה, שהוא גם הוא ענק בעצמו. המגיד מדובנה.
זה אחד האנשים הכי ענקיים באותו דור שהיו. שניהם היו גדולים. אמר לו, בוא. אמר לו, כן הרב. אמר לו, אני רוצה שאתה תסתובב איתי כל היום. אמר לו, בשמחה הרב. אמר לו, איתי צמוד. אמר לו, אין בעיה. אמר לו, ואני אשלם לך כסף. אמר לו, חס ושלום. אני לא רוצה שהרב ישלם לי כסף. אמר לו, אני אשלם לך. אמר לו, למה? אמר לו, אני רוצה שתעמוד לידי כל היום ותגיד לי במה אני לא בסדר. איפה אני צריך להשתנות? בירכתי לא נכון, זרקתי איזה מילה לא נכון, משהו בהנהגה שלי לא נכון. הרב, אני יכול להגיד לך כן? ואתה תקבל על זה כסף. למה? כי שלא תוכל, אני מחייב אותך לזה עכשיו. שלא תוכל לעשות כל מיני שטיקים. זה היה הגאון מווילנה. ככל שבן אדם גדול יותר, ככה הוא חושש לגורלו יותר. וככל שהוא גדול יותר, ככה הוא גם מוכן לקבל גם תוכחה. ככל שבן אדם גדול יותר, הענבה שלו צריכה להיות גדולה יותר. ואם הוא לא מקבל תוכחה, הוא גאפתן, לפי רבי נחמן. הוא גאפתן. אבל מה, אני נותן שיעורים, נכון. אתה יותר גדול מהגאון מווילנה? שביקש שיבואו ללוות אותו? להגיד במה הוא לא בסדר? נכון? אתה לא? תקבל. יש לך חברים? היה רב גדול בישראל, קראו לו הרב בן ציון אבא שאול. רב ענק שבענקים. ענק שראש הישיבה. ובא אליו איזה אחד התלמידים ואמר לו, הרב, דע לך, אתה טהור שבתיאורים, ענק שבענקים. אתה ראש הישיבה, אתה גדול עולם אתה, רב, אתה ענק. אמר לו, שתוק. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תהיה בשקט. אמר לו, למה, הרב? אמר לו, לא משנה מה אומרים עליי פה למטה. יותר חשוב מה אומרים עליי שם למעלה. זה היה גדול הגדולים שלנו. זה היה הרב בן ציון אבא שאול. ככה כל גדולי ישראל. לא מעניין אותם מה אומרים עליהם פה למטה. יותר מעניין אותם מה אומרים עליהם מה שם למעלה. כי לשם שאתה מגיע למעלה, חשוב אם קיבלת תוכחה. כמו דוד המלך שקיבל תוכחה, קיבל מוסר. ישר אמר חטאתי. התכופף. אמר, אני מצטער. נכון. למה? כי נר מצווה ותורה אור. ודרך חיים, תוכחות מוסר. זה הדרך של החיים, התוכחה של המוסר. שבן אדם מקבל תוכחה. דברים לפעמים שלא נשמעים לאוזן, וזה מייסר אותו, וזה הורג אותו. ככה אומרת הגמרא במסכת תמיד. איזוהי דרך ישרה שיבור לו האדם? איזה דרך הכי טובה שילך בה האדם? יואב את התוכחות! שכל הזמן שהתוכחות בעולם נחת רוח בעולם, וטובה וברכה באים לאדם, ורעה מסתלקת מן העולם, וכל המוכיח את חברו לשם שמיים, זוכה לחלקו של הקדוש ברוך הוא, ולא עוד, אלא שמושכים עליו חוט של חסד. למה את החלקו של הקדוש ברוך הוא? אם אתה ענב, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר על עצמו, בואו נברא אדם, בואו. רצה ללמד ענווה את האנשים. רצה ללמד את עם ישראל ענווה. משה רבנו יורד מהר סיני, רואה את עם ישראל. מה זה ענב? ענב זה עין, עין, 70 פנים היו לו למשה רבנו, לתורה, 70 פנים. הסתכל על כל בן אדם, ידע לדבר בדיוק מה שהוא צריך. בדיוק. זה היה משה רבנו. זה כל אחד צריך להיות מאיתנו כזה. כי זו הדרך הכי טובה שיבור באדם. שמה? תאהב את התוכחה. תגידו לי במה אני לא בסדר, אני רוצה להשתנות. אני רוצה לקבל על עצמי דברים, לשנות אותם. אני מוכן להשתנות, אני רוצה להשתנות, קודם כל בשביל עצמי. אתה אוהב מישהו? אין בעיה. אתה רוצה להוכיח אותו? תשאל את עצמך קודם כל יותר ראוי. תמצא את המומנט הנכון. תהיה כמו האחות שדיברנו, כמו האחות בקופת חולים. תלטף. אתה מפקד, הצבא,
אתה רוצה להוכיח את החייל שלך? תוכיח אותו. אבל גם לזה יש דרך. אישה לבעלה, את רוצה להוכיח את הבעל שלך? תמצאי את הרגע הנכון. תגידי לו את מה שאת רוצה, אין בעיה. אבל בדרך שהתורה אמרה, באיזה ליטוף קודם, באיזה שנייה, באיזה מילה טובה, ואז אתה יכול להכניס את הזריקה. קהל קדוש, נעריה, שמחתי אתכם פה מאוד. היה לי שיעור שאני רציתי כבר לדרוש אותו הרבה זמן, אבל לא היה לי את המומנט הנכון. ובסוכות זה היה המומנט הנכון לבוא ולעשות מזה שיעור תורה, ולסדר הרבה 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 דברים שהיו לצערי לוטים בערפל, אצלי בעיקר, שלא עשיתי אותם כמו שצריך. לקבל תוכחה ממישהו אוהבים זה לא פשוט. אבל לקבל את הדרך הזאת, זה פשוט מאוד. אותי לימדו שהייתי קטן, אם מישהו בא אליך ואומר לך, תשמע פלוני, אתה שיקור. אתה יכול לחשוב שאתה לא שיקור. בא אליך עוד אחד, אומר לך, תשמע, אתה שיקור. אתה יכול לחשוב שכן, אבל אם בא אליך כבר בחור שלישי, שהוא לא קשור אליהם, אומר לך, תשמע פלוני, אתה שיקור, אתה שיקור. תתעורר, תתעורר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדרך הזאת, דרך חיים, תוכחות מוסר. זו הדרך לקבל מהבן אדם, להפיק את כל התועלת ממנו לעולם הזה. להפיק את הכל, למה? תמיד אני צריך להשתנות. לחיות בדרך הזאת, זה לא פשוט. זה לעבוד על מידת הגאווה ולקבל על עצמך מידת ענווה, זה לא פשוט. אבל זה הדרך הטובה, הכי טובה, לעבור בה את החיים הקשים האלה שיש לנו פה היום. כי זה חיים לא פשוטים. אם קודם כל בן אדם ומישהו צריך להשתנות, הכל קל אצלו. 90% מהדרך כבר יש לו. שם נשאר רק עוד 10% של המעשה. קהל קדוש, כל השיעור הזה היה מוקדש לנו נשמעת יצחק איציק בן לינדה. רוח השם תניחנו בגן עדן. הוא וכל בני ישראל השכבים עמו, וכאן לכם ישראל לכל, ולכן יהיה רצון לומר אמן. תודה רבה לכם שהזמנתם אותי. על הדרך הארוכה הזאת של כמעט 4 שעות להגיע לפה בעקבות התאונה, אני מקווה שלא המחרידה שהגעתי לפה, וככה היא עצרה אותנו. אני מתנצל שוב על האיחור הזה שבאתי ככה, אבל ככה השם כנראה רצה שיהיה, וככה השם רצה שנראה את זה גם. והתוכחה הזאת היא שאני ראיתי מול העיניים שלי, שאמרתי לכם את זה, אז שאמא שלי אמרה לי את זה כבר לפני 17 שנה. אמרה לי, אם אתה עולה על הכביש עם הדבר הזה, אני כבר לא אמא שלך יותר. כי אני לא אצליח לספוג את הצער הזה, אם יקרה לך משהו. זה גרם לי להוריד את האופנוע למגמייני לגמרי. כי אתה לא יכול לספק את ההנאות שלך לעצמך, ושמישהו אחר יסבול. בסדר? התחזקנו? ואני שמח. קדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה, ויזכה אותנו תמיד לשמוע תוכחות ולקבל על עצמנו תמיד להשתנות, ולהגיד לאנשים הסובבים אותנו, אם אתם רואים אותי עושה משהו לא בסדר, אל תתביישו לבוא ולהגיד לי, כי אני רוצה להשתנות ולהיות בן אדם יותר טוב, ובטח ובטח שיהודי יותר טוב. מי שרוצה להזמין שיעורים שלנו, אם זה לכל רחבי הארץ, אם זה להשכרה, להבדיל הפדלות, אם זה לשמחות טובות, יכול לעשות את זה בטלפון שאנחנו ניתן אותו עכשיו, 052-977-1033. מי שרוצה להזמין שיעורים בכל רחבי הארץ, יכול בטלפון הזה. בסדר? רבי חיה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, ירבה לתורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגיל תורה ויאדיר קדיש.